שלום לכולם, שיעור קצר וקצת מוזר בנושא קווי דמיון ושוני בין המאבק הלאומי במדינה המדגימה, במקרה הזה אני לוקח את איטליה כמדינה מדגימה, לבין דפוסי הפעולה ושלבי המאבק של התנועות הלאומיות באירופה במאה ה-19, זאת אומרת באופן כללי בכל אירופה. למה אני אומר שהנושא הזה מוזר? בגלל שהרי כל כיתה לומדת רק מדינה מדגימה אחת באירופה, ומכאן שאין לה דרך לעשות באמת השוואה לבין מה קרה עם תנועות לאומיות אחרות. זאת אומרת, בשביל לעשות השוואה, אנחנו צריכים ללמוד על יותר ממדינה מדגימה אחת. אבל זה מה שדורשים איתנו לבגרות, ולכן אנחנו נעמוד בזה בגבורה. בואו נתחיל. אז הכי קל זה נקודות הדמיון. למה? למדנו על מאפייני התנועות הלאומיות. מאפיינים זה דברים שחוזרים על עצמם בכל תנועה לאומית. זה לא משנה אם ניקח את גרמניה, או את איטליה, או את יוון, או את פולין. בכל תנועה לאומית אנחנו תמיד נראה את אותם המאפיינים. המאפיינים הם אחד, מטרה. לכל תנועה לאומית יש מטרה, להקים מדינה עצמאית, רק לבני הלאום, בשטחים ההיסטוריים של העם, ולסלק את השלטון הישן. זאת אומרת, זה משותף גם לאיטלקים וגם לתנועות הלאומיות באירופה. הדבר השני זה שלכל תנועה לאומית יש מנהיגים, ולמנהיגים האלה תמיד יש תכונות זהות. משכילים, חילונים, ממעמד הביניים. זאת אומרת שכמו שהמנהיגים של התנועה הלאומית האיטלקית היו בעלי התכונות האלה, גם המנהיגים של התנועות הלאומיות באירופה היו בעלי התכונות האלה, וכמובן שהיו מנהיגים גם לתנועה הלאומית האיטלקית וגם למנהיגים של התנועות הלאומיות באירופה. מאפיין שלישי זה גיבוש התרבות הלאומית והפצתה. כל עם צריך להתלכד סביב משהו. מה שמלכד וקושר בדרך כלל את בני העם, זו התרבות המשותפת. מדגישים את הסמלים, את השפה, את ההיסטוריה, את המנהגים, את הזיקה למולדת, ואותו דבר עשו האיטלקים. אם הצלחנו לגבש את בני העם, אנחנו עוברים למאפיין הרביעי, שהוא שלב המאבק. המאבק יכול להיות או צבאי, או דיפלומטי, יכול להיות התקוממות עממית מלמטה, יכול להיות עם הנהגה מסודרת, אבל תמיד יש שלב מאבק לכל תנועה לאומית, כי נלחמת על הזכות שלה להקים מדינה בעצם, היא רוצה לממש את זה. אז גם האיטלקים נאבקו כדי להקים את המדינה האיטלקית העצמאית. אם הצליחו במאבק, אנחנו עוברים למאפיין האחרון, שלב השימור והתחזוק לאחר הקמת המדינה. אז בדיוק כמו שכל תנועה לאומית אחרת שהצליחה בהגשמת הרעיון שלה, רוצה לשמר על מה שהשיגה, שלא יכבשו מחדש את המדינה, שהמדינה תהיה יציבה, שתדאג לאזרחים שלה, אותו דבר קרה באיטליה. הבעיה שלנו תהיה בלמצוא את נקודות השוני, בגלל שאנחנו לא כל כך מכירים מה קרה במקומות אחרים, אז בואו נתחיל ביחד, נתחיל עם נקודות הדמיון. אמרנו המטרה היא משותפת, אז גם לאיטלקים יש מטרה להקים מדינה עצמאית, רק לבני הלאום האיטלקי, בשטחים ההיסטוריים של העם האיטלקי, שמקורם ברומא עם האימפריה הרומית, ולהפיל את השלטון הישן, במקרה של איטליה, לאחד את שמונת ממלכות איטליה, כי היא סבלה מפיצול מדיני. היא הייתה מפולגת, העם האיטלקי המפוצל בין שמונה ממלכות. נקודה דמיון שנייה, המאבק. אמרנו, כל תנועה לאומית צריכה להיאבק כדי להגשים את המטרות שלה. גם באיטליה היה מאבק, היה גם מאבק צבאי וגם מאבק דיפלומטי. הדוגמה היפה ביותר שאפשר להשתמש בה במקרה של נקודת הדמיון, היא מלחמת העצמאות האיטלקית הראשונה, שהיא חלק מאירוע גדול יותר שקורה בכל רחבי אירופה. הרי לאחר כיבושי נפוליאון העמים התחילו לפתח תודעה לאומית אחרי שהם נחשפו לרעיונות ההשכלה והתחילו לפתח תודעה רומנטית על הייחודי לכל עם ולשאוף להקים מדינה עצמאית. ואז בשנת 1848 ברחבי אירופה במקומות שונים פורצות מרידות התקוממות עממית מלמטה בלי הנהגה מסודרת של סטודנטים משכילים שרצו להביא להקמת מדינה לאומית. וחלק מהמאבקים האלה התרחשו גם באיטליה. אז הנה משהו שהוא בהחלט משותף גם לאיטלקים וגם לתנועות לאומיות אחרות באירופה. ונקודה דמיון נוספת תהיה גיבוש התרבות הלאומית והפצתה. בקרב האיטלקים התקיימו ניבים שונים לשפה, כדי להקל על התקשורת בין האנשים היה צריך לכתוב את הספרים בניב משותף, לבחור ניב משותף, ליצור אותו, ללמד אותו בבתי הספר, כדי להקל על התקשורת ולהקל על תחושת השותפות בין האיטלקים. אז גם באיטליה היה עניין חידוש השפה והדגשת השפה, כחלק ממה שמשותף לבני הלאום, וכמובן התרבות הלאומית. נכתבו ספרים שהדגישו את ההיסטוריה המשותפת והתרבות המשותפת ואת הקשר בין העם לבין המולדת, וכמה אם נקים מדינה השלטון ידאג לנו ויהיה לנו הרבה יותר טוב, כמו בספרו של ג'וזף המציני, שמשכנע את העם כמה לאומיות זה דבר טבעי ואלוהי, וכמה המדינה תדאג לנו לתנאי עבודה טובים יותר ולחינוך טוב יותר לילדים שלנו.
אז זה קרה גם בתנועות לאומיות אחרות באירופה, וגם כמובן בתנועה הלאומית האיטלקית. אני עובר לנקודות השוני, שפה זה קצת אולי יותר קשה. נתחיל עם דוגמה ראשונה. במלחמת העצמאות האיטלקית השנייה, איטליה בעצם מוסרת שטחים במתנה לידי הצרפתים, שטחים שהם לכאורה אמורים להיות חלק מהמולדת ההיסטורית האיטלקית, מוסרים לידי צרפת את סבויה וניס. הם מוכרים את השטחים האלה לצרפתים בתמורה לזה שצרפת תכיר בעצמאות האיטלקית החלקית שהושגה במלחמת העצמאות האיטלקית השנייה, וכדי להימנע מסכסוך מול מעצמה חזקה כמו צרפת, מה שבמלחמת העצמאות האיטלקית הראשונה הקשה על האיטלקים להצליח בהגשמת רעיון הקמת המדינה. אבל בכל מקרה, אם אני מסתכל על תנועות לאומיות אחרות באירופה, אני לא מכיר מקרה שבו הם מסרו שטחים במתנה ככה קחו למעצמות אחרות, שטחים שאמורים להיות חלק מהמולד, חלק מהלאום, חלק מהמדינה שתקום. ולכן אני אומר שזו נקודת שוני. אם מישהו מכיר דוגמאות של מדינות אחרות באירופה, תנועות לאומיות אחרות באירופה, שמסרו שטחים ככה במתנה קחו, אז שירשום לי פה למטה בתגובות, זה יהיה מעניין מאוד, אבל אני לא מכיר דוגמה כזו. אני ממשיך לדוגמה אחרת, לנקודות שוני בין התנועה הלאומית האיטלקית לתנועות לאומיות אחרות באירופה, וזו קבלת שטחים. זאת אומרת, ההפך מהדוגמה הראשונה. במלחמת העצמאות האיטלקית השלישית, האוסטרים מוסרים לידי צרפת את ונציה, והצרפתים מוסרים את ונציה ככה במתנה, בלי קרב, בלי שום דבר, לידי האיטלקים. זה גם מראה לנו את הכוח של מאבק דיפלומטי, אבל זה גם משהו שהוא שונה, כי אני לא מכיר תנועה לאומית אחרת באירופה שקיבלה ככה בלי קרב, בלי כלום, מתנה שטחים. אז גם זו נקודת שוני. נקודת שוני נוספת, תהיה משאל עם. במלחמת העצמאות האיטלקית השלישית בעצם, ברגע שפורצת מלחמה בין גרמניה לבין צרפת, מלחמת פרוסיה צרפת, החיילים הצרפתים שהגנו על מדינת האפיפיור מתפנים משם, האפיפיור נותר חשוף ללא הגנה. המלך ויטור אמנואל השני, בגלל שהאפיפיור הוא דמות נורא נורא חשובה לכנסייה הקתולית, והוא מנהיג דתי חשוב, אז הוא רוצה לתת לאפיפיור הזדמנות לצאת מזה בכבוד, והוא אומר לו, אני אכניס את החיילים האיטלקים לתוך מדינת האפיפיור לא ככובשים, אלא כצבא שנכנס כדי להגן עליך בגלל הריק שנוצר עם יציאת החיילים הצרפתים. אפיפיור מסרב, ואז כאשר האיטלקים כובשים את מדינת האפיפיור, קורה דבר מוזר שלא קרה בשום מקום אחר באירופה. המלך ויטור אמנואל השני עושה משאל עם, שזה גם מראה לנו כמה הוא דמוקרטי בעצם, למרות שהוא מלך, הוא לא משתמש בכוח שלו באופן עריץ כדיקטטור וקובע לבד מה יהיה, הוא בעצם נותן לעם את זכות הבחירה, והוא שואל את העם במשאל עם, האם לספח את מדינת האפיפיור כחלק מהאיחוד האיטלקי, והאם להפוך את רומא לבירת איטליה. העם האיטלקי משיב שיש לספח את מדינת האפיפיור, ויש לקבוע את רומא כבירתה של המדינה, של המדינה המאוחדת איטליה, ולמעשה דבר כזה קרה רק באיטליה. בשום מקום אחר אני לא מכיר שתנועה לאומית כבשה שטח, ואז שואלת את העם, האם אתם רוצים את השטח הזה או לא? כי אם אלה שטחים היסטוריים, המולדת של העם, העם כמובן ירצה אותם, זה דבר מאוד מאוד מיוחד שקרה רק באיטליה. מי שרוצה נקודות שוני נוספות, יכול להתייחס למשל לזה, שבאיטליה הכנסייה היא לא רק, היא לא סתם גורם מעכב כמו במקומות אחרים באירופה, שיש לו כסף, שטחים, אולי אפילו צבא. היא ממש מדינה ממוסדת. ולכן זה משהו שהוא שונה. במקומות אחרים באירופה, הכנסייה היא לא מדינה ממוסדת, אלא היא גוף שיש לו כוח, הוא בהחלט חלק מהסדר הישן, אבל בהחלט לא מדינה עצמאית, כמו שהיה במקרה של מדינת האפיפיור באיטליה. זהו, עד כאן השיעור בנושא נקודות דמיון ושוני בין התנועות הלאומיות באירופה לבין התנועה הלאומית במדינה המדהימה איטליה. מקווה שהכל ברור לכולם. אם למישהו יש שאלות, הוא מוזמן לכתוב לי כאן למטה. אני אשתדל לענות לכם במהירות, תשובות טובות. אז שיהיה לכולם המון המון בהצלחה.